טוב, שלום לכולם. אנחנו מאוד שמחים לארח היום את רן וולף. רן וולף, ניהול פרויקטים ותכנון אורבני. אני חושב שאין כמעט מתחם שקורה עכשיו שקשור לתרבות, עסקים, אוכל. מתחם אורבני שרן לא נגע בו, מנמל תל אביב, נמל יפו, מתחם התחנה בתל אביב, מתחם התחנה בירושלים שנפתח לא מזמן, מנהלת העסקים של בת ים, השוק הטורקי בחיפה, מקווה ישראל וכו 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 וכו. ואנחנו נשוחח איתו קצת על מה בדיוק הם עושים, כי כשאני אספתי דימויים למצגת הזאת, אז הייתי צריך ללכת לגוגל, כי אין להם כל כך דימויים, כי הם לא בדיוק מתכננים. אז מה הם עושים ולמה ואיך הם חושבים על פרויקטים שמנסים באמת לייצר איזשהו שינוי אורבני. אז תודה קודם כל רן שהצטרפת אלינו. ואולי נתחיל בעצם במה אתם עושים, כי זו שאלה, אני חושב שבאיזשהו מקום המצאתם תחום פה בארץ. אז מה זה בדיוק ניהול פרויקטים ותכנון אורבני? שלום לכם. אני חושב שאני לא יודע אם המצאנו תחום, אבל זה משהו שקרה תוך כדי תנועה בפרויקטים שאנו מעורבים בהם. אם אני מנסה לזקק את הפעילות שלנו, הייתי אומר שאנחנו עוסקים בליווי תהליכי שינוי שקשורים לאיזשהו מרחב, ובדרך כלל אנחנו עוסקים במרחבים ציבוריים גדולים, פחות עובדים בשוק הפרטי. מגיעים גם בדרך כלל למקומות מאוד מורכבים, יכול להיות מורכב מבחינת תשתיות, הנדסה, אבל בדרך כלל זה מורכב ברמות סטטוטוריות או ברמה של קהילה מאוד מורכבת, אפילו רמות פוליטיות, שאנחנו אמורים מצד אחד לפרום את החוטים שעושים את המורכבות, לייצר את תמונת העתיד, ופה אנחנו כן עוסקים בתכנון, אנחנו עוסקים בתכנון ברמה הפרוגרמטית, קונספטואלית, והשוני אולי שאנחנו לא רק מציירים את תמונת העתיד, אלא אנחנו גם לוקחים את הלקוח, אם זה עירייה או כל גורם אחר, ציבורי אחר, יד ביד, ומביאים איתו, מובילים איתו את השינוי. כלומר, אתם בעצם, אנחנו עוד ניגע במתודולוגיה, אבל אתם בעצם לוקחים מתחם, מגדירים מה הוא צריך להיות, ומנהלים את ההקמה שלו עד לרגע שהוא עומד על הרגליים, פחות או יותר. נכון, גם אחרי שהוא עומד על הרגליים, אנחנו נמצאים שם את התקופה כדי לראות שהוא יודע ללכת לבד. אבל אני חייב להגיד פה, אולי להיכנס לאיזושהי הבהרה, שהתכנון שלנו הוא תכנון מאוד דינמי, זאת אומרת, אנחנו מייצרים איזושהי תמונה בתחילת העבודה, איזשהו כיוון, אבל השיטת העבודה שלנו היא המון המון לימוד ועבודה מהשטח. בכל פרויקט שלא עשינו, וניתן גם דוגמאות אם צריך בהמשך, אנחנו לפעמים משנים מאוד את התכנון תוך כדי תנועה, ואני אתן דוגמה. פרויקט נמל יפו, שהתחלנו אותו, היה לו תוכנית עסקית מאוד ברורה. בפרויקט הושקעו מעל 100 מיליון שקל, מתוכם חלק הם כספים מסחריים, זאת אומרת הושקעו במחסן מספר אחד, מי שמכיר, שהוא תוכנית עסקית שאמור להיות רווחי בצורה כזו או אחרת, חלקם הם כספים ציבוריים לחדש תשתיות, לחדש טיילת. אחרי שנה הגענו לעירייה עם תובנה שאמרנו בנמל יפו לא הולך להיות מסחר של רשתות, של אופנה, של מותגים, אנחנו לא לוקחים את זה למקום הזה, ושינינו את תוכנית העסקית ואמרנו, אם ציפיתם ל-X תשואה, אז אתם תצפו להרבה פחות, וזה שינוי דרמטי שאתה צריך להעביר אותו מול ראש עיר שמצפה לראות עוד נמל תל אביב, שזה סוג של תרנגול שמטיל ביצי זהב, אתה אומר, לא, פה זה לא יכול לקרות, זה יכול לקרות, אבל זה אסור שזה יקרה יותר נכון, וזה משהו שאנחנו גם לומדים תוך כדי תנועה. שעוד ניגע בנמל יפו, כן, אני חושב שזה סיפור מאוד מעניין בפני עצמו, אבל אולי נחזור קצת אחורה לאיך בעצם, איך זה בעצם נוצר, כי זה לא שבאתם ואמרתם, זה לא שבאת ואמרת, זה מה שאני הולך לעשות בשארית חיי, אלא זה קרה סוג של על הדרך, נמל תל אביב בעצם. כן, קצת מצחיק, זה כמו איזה חיים שכאלה, אבל זה, סך הכל נחשפתי לנמל תל אביב שעבדתי באיזושהי תקופה במשרד התחבורה, כי עוזר של אחד השרים. ונמל תל אביב הוא כמו כל הנמלים. הוא כמו נמל חיפה, כמו אשדוד, ככה הוא כחוק היום, הוא כמו נמל פעיל, ולכן הוא לא בבעלות העירייה. בכלל, נמל תל אביב הוא לא קשור לעיריית תל אביב כבעלות, כפרויקט. עיריית תל אביב לא השקיע בו. הדבר הכי גדול שהיא עשתה, זה לא הפריע לפרויקט הזה, שזה לא מעט.
הבעלים זה המדינה, משרד התחבורה, ויש גם בעלים פרטיים. זו חברה ממשלתית שיש לה גם בעלים פרטיים, שבעצם ב-1930-32 אספו כסף מהיישוב כדי להקים נמל עברי ראשון. חלק... אמרתי, נמל עברי ראשון. תכף נדבר על נמל יפו, שהוא בן 5,000 שנה. נכון, זה לא לשבור את יפו, יפו נסגרה. נכון, אף פעם לא נמל יפו דרך אגב, ולא נמל תל אביב, לא הצדיקו את עצמם. כן, נמלים מסחריים, אבל עכשיו כבר שכחתי למה דיברתי על זה, אבל זה בסדר, כל טוב. אז נמל תל אביב היה המון שנים, מעין כשל שוק, חור שחור, במציאות התל אביבית, החצר האחורית, ושנחשפנו לזה, כשנחשפתי לזה שהייתי במשרד התחבורה, מאוד רציתי להגיע למקום הזה ולייצר שינוי. הרקע שלי בכלל הוא עסקתי הרבה בירושלים בחיי הלילה. ברים, מועדונים, זה היה אקט גם כיף, גם עסקי, אבל גם פוליטי, כי ירושלים הייתה סגורה המון שנים, ואנחנו עבדנו כדי לפתוח אותה, ואז הגענו למקום הזה מהנקודה הזאת והבנו שאפשר לעשות פה גם דברים אחרים, שבשנות ה-90 עיריית תל אביב סוגרת את כל המועדונים במרכז תל אביב, מנסה לפחות, ומעבירה אותם לנמל תל אביב. מי שמכם זוכר, אני מניח שרובכם לא, אבל היו שם מועדוני לילה מאוד מצליחים, ולצד חנויות קרמיקה בעיקר, ומחסנים, או מבנים נטושים, ואת נמל תל אביב בעצם, שהגענו והתחלנו את הפעולה שם, שהיה באמת החלפה קודם כל של מנהלת וארגון, והגיעו כמובן עוד אנשים רבים וטובים שעשינו את הפרויקט ביחד, היה כל הסיפור של נמל תל אביב, הוא קרה, אני לא אגיד במקרה, אבל הוא קרה כמענה זמני למצב שבעצם עיריית תל אביב קידמה טבע של מגדלים על כל חצי העיר הירקוני, כולל אזור נמל תל אביב, כולל איפה שהדק, היו אמורים להיות עליו לפחות 2-3 מבנים, ואנחנו באנו ואמרנו, זה בסדר, אבל עד שהטבע לא מתאשרת 10 שנים, כמו שאנחנו מכירים את התהליכים במדינה, יש לנו עניין ליצור משהו זמני במחסנים, וככה זה התחיל, וזה היה מאוד מסובך להביא את הסוחר הראשון, אבל הצלחנו להביא ככה אחריו לא מעט, ובעצם מכל השכר דירה של אותם סוחרים, שהנמל הוא באחוזים מאוד מאוד מסחרי, הרבה מסעדות, הרבה חנויות, אופנה, הרבה מסחר, יש גם לי על זה ביקורת, אבל חייבים להבין שללא הכסף של אותם עסקים, לא היה מתפתח הנמל, ואולי הטאבה הזו הייתה נשארת ומתקיימת, היום היא כבר נגנזה כמובן, מאותו כסף של שכר דירה וחנייה בעצם שאנשים שהגיעו לנמל תל אביב, בנינו את המרחב הציבורי. המרחב הפרטי בנמל נבנה על ידי יזמים, באיזשהו הליך של BOT, שותפות בין הנמל ליזם, שמגיע, מקבל את המבנה לתקופה ארוכה יחסית, אבל משקיע את כל השיפוץ בתכנון של הנמל, ואנחנו יצאנו לתחרות אדריכלים, הדק הזה שכולם מכירים, ובעצם פיתחנו את המרחב הציבורי. השילוב הזה של השימוש של הפרטי עם המרחב ציבורי שהוא אטרקטיבי ומושקע, אני חושב יצר פרויקט מעניין, וגם הגיע באיזשהו מקום בצורה מפתיעה לתל אביבים בעיקר, שהיו רגילים לראות בנמל חצר אחורית, מחסני קרמיקה וערימות אשפה, פתאום כמתחם תיירותי שמחבר אותם לים. זה היה מתוך... לפחות אצלך, זה היה מתוך איזה אג'נדה של הפוטנציאל של הנמל, מתוך אג'נדה למנוע את קיום המגדלים האלה, או שזה באמת היה משהו שבוא נתחיל נראה מה קורה? היה נורא נחמד להגיד שכן, באתי מהאג'נדה לעצור את המגדלים, אבל זה ממש לא הייתה אג'נדה שלי. אני באתי בתור אג'נדה לשנות, אבל לא ידעתי מה אני רוצה לשנות. הבנתי שמה שקורה כרגע הוא לא נכון. חייב להיות אגון ולהגיד שמי שכיוון אותנו לאן שהגענו, זה כוחות השוק ותכנון מתמשך. עשינו תהליך של סדנת חזון ולמדנו גם מאנשים שישבו המון שנים בנמל וגם שיתפנו את העירייה, את משרד הפנים, את המחוז, ניסינו לשתף הרבה מאוד גורמים והצלחנו לייצר קואליציה שמבינה שהנמל צריך לחזור לציבור, באיזושהי צורה. בסופו של דבר אני חושב שהתוצאה הסופית של התהליך הזה נוצרה מכל מיני סיבות. קשה לי להגיד שהיה פה איזה תכנון מאוד מבוקר, מאוד בנוי, מאוד מסודר, לא היה. אני מניח שאם היה, התוצאה הייתה פחות טובה, כי בדרך כלל שאנחנו מייצרים איזשהו תכנון ומוציאים אותו ומתחילים לגלגל אותו, אז קמים המתנגדים. אנחנו פה לא עשינו תכנון כולל, את הטאבה עשינו אחרי 4 שנים, בנינו ללא היתרים, עשו עלינו דוח מבקר מדינה, הכל עשינו כמו שאסור לעשות, והתוצאה ידועה.
וזה משהו שממשיך איתך, לייצר איזושהי תשתית שהיא גמישה, גם תוך כדי תנועה, או שאחרי שלומדים, נמל יפו עוד מעט נגיע אליו יותר בהרחבה, אבל אחרי שהבנת מה צריך לקרות שם, האם זה תוכנית סגורה או שהיא עדיין מחפשת איזושהי גמישות? זה נורא, גמישות, אנחנו מנסים לשמור על גמישות בכל פרויקט, ולהבין, אמרתי, להבין מהשטח ולהיות עם אפשרות לעשות שינויים אפילו דרמטיים, אבל יש פרויקטים כמו נמל תל אביב, שכשהתחלנו אותו בשנים הראשונות, היה סוג של כאוס כזה שנורא נהננו ממנו, כי כל אחד משך לכיוון אחר, ואף אחד בכלל לא הבין מה אנחנו עושים, כולל אנחנו עצמנו. אז נוצרו דברים טובים, וראינו דבר אחד טוב, והמשכנו לדבר הבא. זה פריבילגיה מאוד גדולה לעבוד בכאוס כזה. אין הרבה מקומות כאלה. נמל יפו שהתחלתי את הפרויקט, קודם כל הוא היה מאוד בזרקורים, היה הרבה מאבקים ציבוריים על נמל יפו, שבשנות ה-90, תחילת שנות ה-90, הממשלה מחליטה להפריט אותו, להוציא ממנו את הדייגים, להרוס את הכל ולמכור אותו ליזם פרטי, גם במחשבה לבנות שם בתי מלון. מאבק ציבורי שלא זכה לחשיפה, עשה עבודה מאוד מעניינת וביטל את החלטת ממשלה הזאת, שינה את הכל, ובעצם טאבה שמקבלת תוקף ב-2007, אחרי 15 שנה, כבר טאבה שאנחנו צריכים לעבוד במסגרת שלה, ואנחנו כבר לא נמצאים בכאוס תכנוני, ברור מה מותר, מה אסור, מצד אחד, ומצד שני כולם מסתכלים עלינו לבדוק מה אנחנו עושים, כי בעצם ב-2007, לצד זה שהטאבה קיבלה תוקף, עיריית תל אביב רוכשת את נמל יפו, בניגוד לנמל תל אביב שאין לה בוסי, היא רוכשת את נמל יפו מהמדינה, בעשרות מיליונים, באיזושהי עסקה של חילופי קרקעות, ושם אנחנו מתחילים את התוכנית עם מסגרות מאוד ברורות, שיש עלינו הרבה מאוד עיניים ומשקפיים, והאסטרטגיה אומנם גם גמישה, שינינו דברים, אבל היא אחרת לחלוטין. ובעצם הפרויקט של נמל תל אביב ממצב את אותך כמישהו שיודע לעשות תהליכים כאלה, כלומר, נמל יפו זה תוצאה כמובן, אני מניח, של נמל תל אביב, ועיריית תל אביב רצתה עוד נמל תל אביב שם? כן. כל הצוות של נמל יפו, של נמל תל אביב, כאילו, סיימנו את הפרויקט פחות או יותר, אז הלכנו להרבה מאוד עיריות שכולם רצו נמל תל אביב, גם ירושלים, בלי להתחשב בנושא של הים, אבל באמת התהליך הזה היינו צריכים, אני אישית הלכתי, למדתי תואר שני בטכניון, עשיתי תכנון ערים להבין בכלל את השדה הזה שבתוכה אני עובד. וכן, זה ניסיון מעניין שמתוכו לקחתי הרבה דברים לנמל יפו. כמו שאמרתי, עיריית תל אביב שהציע לי את הניהול של נמל יפו, וכמובן קפצתי על זה מהר מאוד, ראו את נמל תל אביב כדוגמה, ולא קיבלו את נמל תל אביב כתוצאה, וזה לא היה תהליך פשוט. זה סוג של פעולת תיקון כפולה, אני רואה בזה, פעולת תיקון גם לנמל יפו, שהוזנח המון, המון שנים. התחלתי לדבר על ההפרטה, אז בעצם המנהל, מנהל מקרקעי ישראל, קידם את ההפרטה הזו על ידי הריסה של הנמל, בצורה מוצהרת. זאת אומרת, כדי להפריט מקום, אתה צריך קודם כל להרוס אותו, להשטיח את הכל, שיהיה לך קל למכור אותו. ואני בדרך כלל לא נותן מחמאות למנהל מקרקעי ישראל, אבל כשצריכים להרוס, הם עושים את זה מעולה. בהזנחה הם מצוינים. וזו הייתה הזנחה גם תשתיתית, אבל גם אנושית מאוד קשה. צריך להבין שנמל יפו, בתוך המורכבות הפוליטית של יפו, עיר עם שלוש דתות, לא יהודים ערבים, שלוש דתות, שגם בכל דת יש 10 פלגים. זה בעצם מאוד הזכיר לי, אני ירושלמי את ירושלים, כי באמת, כל אחד, וכל אחד מרגיש שנמל יפו הוא שלו, והוא הלב של יפו, והוא חייב לחזור אליו באיזושהי מידה, וכל אחד צודק. ואז אנחנו מגיעים בעצם למצב ב-2007 שאנחנו נכנסים פעם אחת עם אמון מאוד מאוד נמוך מהקהילה, כי לא כל כך מעניין אותם אנחנו מטעם העירייה או מטעם המדינה, אנחנו מהממסד, וכאלה אנחנו אנשים שצריכים להוכיח את עצמם ונמצאים במינוס מאוד גדול. ופעם שנייה אנחנו גם נמצאים בסיטואציה כללית ביפו פוליטית של המון יציאה של אוכלוסייה ערבית, בטח מכל האזורים שקרובים לקו המים, שיזמים יהודים רוכשים את הנכסים האלה בדרך כלל, בונים שם בנייה מאוד מאוד יקרה, וזה גרם לאיזושהי מתיחות ביפו, שלא נגמרה עד היום, אבל אז היו שנים יותר מתוחות בנושא הזה, וגם האינטיפאדה עוד הייתה טריה לאנשים בראש, אנשים עדיין זכרו מה קרה ביפו באינטיפאדה, למרות שאני חייב לספר שבנמל, שזה אחד הדברים המיוחדים שלו, בגלל הדייגים וכמה משפחות דייג מאוד גדולות ביפו, משפחות ערביות,
לא הרגישו את האינטיפאדה. 20 מטר ממנו זרקו אבנים וגם בקבוקי תבערה, אבל בנמל לא קרה שום דבר. וזה משהו שהבנו את החוזקה שלו ועבדנו איתו. הבנו אותו מכמה כיוונים, גם אסטרטגית, כי אם לא נעבוד עם הקהילה, ואני אגיד את זה בפן הכי כלכלי כיזם שבונה קניון לצורך העניין, מה שלא עשינו בסוף, אבל אם היינו בונים קניון ולא היינו עובדים עם הקהילה, ואחרי שנה שהיינו משקיעים 100 מיליון שקל, הקהילה הייתה פורצת למכוניות ומבעירה לנו בית קפה, אז כולם היו בורחים, אף אחד לא היה בא לבקר בקניון, ואף סוחר לא היה משלם את שכר דירה. אז זה אסטרטגית כלכלית ברור גם למישהו שהוא בעל בלי אידיאולוגיה, שהוא חייב לעבוד עם הקהילה. אנחנו באנו ועשינו פעולת תיקון. פעם אחת תיקון על ההזנחה המאוד גדולה שהמדינה בעצם גרמה בנמל, ופעם שנייה גם לתת לאנשים האלה להרגיש שהנמל חזר אליהם, וזה מאוד מורכב, כי יש פה המון אוכלוסיות. אחד המדדים להצלחה היה למשל בחגים הערביים, המוסלמים וגם הנוצרים, רוב התושבים של יפו מבלים בקניון בת ים, חלק גדול מהחגים האלה. זו הייתה תופעה שתמיד הייתה קרתה ביפו, ואנחנו יודעים שבשנים האחרונות בנמל יפו מלא בחגים האלה. זאת אומרת, אנשים מרגישים בנוח להגיע לשם עם המשפחות, וזה היה אחד המדדים שלנו. אני אגיד עוד דבר לגבי נמל יפו, בהקשר של התיקון. אחד הדברים שהובילו אותנו, עשינו שנה תהליך של חזון ובניית, קראנו זה תהליך מיתוג, בסוף החלטנו לא למתק את הנמל, אחרי שהוצאנו מאות אלפי שקלים ועשרות שעות של עבודה, אבל הבנו משהו מאוד תמציתי שהוביל אותנו ומוביל את הנמל, אני מקווה גם היום, שבעצם הפעולה של פיתוח נמל יפו היא לתקן בלי לקלקל. זאת אומרת, באנו לתקן הזנחה, לעשות משהו נכון, אבל לא באנו לקלקל, לא באנו לעשות מרכז מסחרי, לא באנו להכניס חנויות אופנה, לא באנו לעשות משהו בנמל יפו שיגרום לנמל לאבד את אופיו. מה שהרקע שלך כפוליטיקאי בעיריית ירושלים הוא כמעט הכרח בפרויקטים מהסוג הזה. כלומר, איך מג'נגלים באמת בין קהילה מאוד מורכבת לבין עירייה שאני מניח שרוצה משהו אחר לחלוטין, באזור שלפחות הביקורת עליו זה שהוא עובר סוג של ג'נטריפיקציה. כלומר, איך בסוף כן כובשים את התושבים? זה דרך עבודה ישירה עם הקהילה? זה דרך שיח איתם, הבנה של מה הם רוצים לראות במקום? מה מתודולוגיית העשייה במקרה הזה? וכמה היא דרך לשכנע את התושבים וכמה זה ללמוד מהתושבים? אוקיי, אז אני אגיד שני דברים. אחד היתרונות שלנו בעבודה בשטח בפעילויות ציבורית זה שאנחנו חברה פרטית שנזכרה על ידי העירייה, אבל אנחנו לא שכירים, אנחנו לא עובדי עירייה שצריכים להתיישר לקו של ראש העיר לצורך העניין. אם תשאלו את ראש העיר הוא יגיד שאנחנו כן צריכים להתיישר לקו שלו, אבל כשאנחנו לא מתיישרים אנחנו פחות חוששים. זה אחד, וזו עמדה מאוד חשובה וזו עמדה מאוד נוחה מבחינתנו. לגבי הקהילה, המדיניות היא ברוב הפרויקטים, ואני אסביר למה רק ברוב, ברוב הפרויקטים היא מדיניות של דלת פתוחה קודם כל. זאת אומרת, הדלת היא פתוחה לכל אחד להשמיע. אנחנו עובדים בדרך כלל בשיטה שיש לנו נציגות שלנו בשטח, וזה לא מספיק דלת פתוחה, כי אנשים לא נכנסים לדלת פתוחה, אלא אם אתה מזמין אותם ויוצר להם את האמון ואת הסיבה להיכנס. אז ניתן את הדוגמה של יפו שהייתה, שתי דוגמאות מהפרויקט של נמל יפו. אחד, קודם כל, ניצבנו את עצמנו כמנהלת שלא מטפלת רק בפיתוח ובתפעול שוטף. עבדנו בעיקר עם קהילת הדייגים שהם הלב של הנמל מבחינתנו, וטיפלנו בבעיות סוציאליות שלהם, טיפלנו בנרקומנים, בבעיות, כאילו פתחנו ממש סניף כזה של, לא אגיד ביטוח לאומי, אבל עזרה סוציאלית לכל תושבי הנמל, לא רק לדייגים דרך אגב. יש עוד אנשים בנמל שעזרנו להם בכל מיני ממשקים שלהם מול הרשויות. זה צד אחד. צד שני, הוצאנו את כל התוכניות של הנמל, שמנו אותם על מחולה בכניסה לנמל, עשינו מזה איזה אקט אומנותי בתוך המחולה, ובעצם על המחולה היו תוכניות שעוד לא היו ביתר, לא היו סופיות, וביקשנו מהאנשים להגיב. החלפנו את כל השילוט לשלוש שפות, וזה היה דווקא אקט מוזר, כי ציפינו שלקבל פידבק חיובי, קיבלנו אותו בסופו של דבר, בהתחלה, כל הדברים האלה יצרו עוד יותר מתח אצל הדייגים, אצל התושבים ביפו, אמרו, אוקיי, הם מדברים אלינו בערבית, הם, כאילו, ההודעה על הגירוש קרובה, הם יודעים לדבר, זה השבק, זה לא העירייה. וזה תהליך, זה תהליך שאתה מתפתח איתו, ואתה בנינו תוכנית של חצי שנה של מפגשים עם עמותות, קהילות,
והתוכנית הזו כבר בת 7 שנים, זאת אומרת היא לא מפסיקה אף פעם, בתדירות כזו או אחרת כל הזמן יש ממשק בין הקהילה לבין הנמל. ואני חושב שלמדנו המון מהדבר הזה, במיוחד מתוך תובנה של חיבור לקהילה, שגייסנו את, בעצם את, את כל עובדי הנמל, את הצוות מינהל של הנמל, מאוד עם כל המגבלות החוקיות והמכרזיות, התאמצנו והצלחנו לגייס עובדים מיפו, יהודים, ערבים, נוצרים, מוסלמים. באמת היה חשוב שהמנהלת, אנשים שעובדים בנמל, יהיו אנשים מיפו ואנשים שמכירים את הקהילה. זה דוגמה אחת, אבל הדוגמה היותר בולטת ברמה התכנונית הייתה המפגש עם אנשי הים בנמל, שזה גם הדייגים, גם היחטיונרים, שזה יחטות לא כמו בהרצליה, לא במרינה הרצליה, זה האוסבוטים, זה ספינות נעימות כאלה של אנשים מהמעמד הבינוני שפשוט אוהבים ים. ותוך כדי תנועה הבנו שצריך לתכנן את הנמל מהים פנימה ולא מהנמל החוצה, זאת אומרת, צריך לחשוב טוב טוב על הרציפים ועל התיילות ועל קו המים, כי אחרת אנחנו נמצאים ב... אחרת שנגיע לשם, זה יהיה כבר מאוחר במבחינה תכנונית מהרבה מאוד סיבות, גם תשתיות וגם בעיקר תפקודיות. והצלחנו לגייס עוד מעל 10 מיליון שקל מעיריית תל אביב לשיקום הרציפים, לחפירה של הנמל, לכל מיני פעולות בקו המים, שבסך הכל כביכול משרתות מעט מאוד אנשים, אבל מביאות למצב של צד נמל של תיירות, טיילת, מסעדות, בתי קפה, תערוכות, אנחנו לא מפסיקים את הפעילות של הדייגים, לא מפסיקים את הפעילות של כלי שיט, ובסופו של דבר גם היום בנמל שמגיעות משפחות ואנשים, אולי חצי מהם מתעניינים בעיקר בדגים שיוצאים מהכלים, בים, בכלי שיט, במספנה שמתקלים שם כלי שיט. זה האטרקציות, ואנחנו, האתגר שלנו היה לא להעלים אותם, אלא להשאיר אותם לצד הפעילות החדשה. אחת הביקורות שזרקת קודם בקטנה לגבי נמל תל אביב, ואולי באופן פחות נמל יפו, זה שזה יוצר באמת בתל אביב מין תופעת מתחמים כזאת, שנוסעים, חונים, מבלים וחוזרים לגור בעיר. ואני אומר את זה דווקא בהקשר של פרויקט התחנה בתל אביב, שאיכשהו נראה שהוא כן דווקא ניסה להיות מתחם מאוד מאוד מסחרי. האם זאת הייתה הכוונה המקורית? כלומר, איך ניגשתם לפרויקט כזה, ולמה הוא קיבל בחירה מסחרית כזאת? אני אומר את זה גם כי אנחנו לאט לאט נוגעים יותר ויותר בכל מיני פנינים כאלה בעיר שאתם מקבלים, והדרך לטפל בהם, גם מבחינה אדריכלית של שימור, אבל גם מבחינת להזין מחדש פרוגרמות לתוכם, כמה הוא קשור למקום עצמו, לשימושיות הקודמת שלו, כמה הוא קשור לעיר? מתחם התחנה זה דוגמה מעניינת לאיך, נגדיר את זה בעדינות, כי אמרת גם שמקליטים, נכון? מקליטים, כן. אז אני אהיה זהיר. אבל בהחלט אני מרגיש כישלון במתחם התחנה, ולמדנו שם הרבה, אני אסביר. בניגוד לנמל יפו ונמל תל אביב, שהקרקע והמבנים הם בעלות ציבורית, במתחם התחנה הייתה... היה ויכוח שלא נפטר בין המנהל לעיריית תל אביב מבעלי הקרקע, ונשאר, בעצם המנהל נשאר בעל הקרקע, שזו תוצאה מאוד מעוותת. במצב כזה לעיריית תל אביב הייתה מניעה, אני חושב מוצדקת, להשקיע את כל הכספים בפיתוח, והם היו צריכים לחבור ליזם פרטי. מרגע שחברו ליזם פרטי, עם כל ההגבלות שהטלנו עליו, הוא השקיע שם עשרות מיליונים, קבוצת ויטניה, קבוצה נדלנית שעוסקת בנדלן, מגיעו לשם והם עשו מזה תוכנית עסקית, ואני לא בא אליו בטענות, הם באו לעשות כסף, אבל זה ההשלכות. עכשיו בתוך זה אתה צריך לראות איך אתה חי, וקשה. זה קשה לעמוד מול יזם שמשקיע 80 מיליון שקל ורוצה להחזיר את הכסף, אני כבר לא מדבר על להרוויח, הוא רוצה להחזיר את הכסף. אני חושב הבעיה במתחם התחנה מבחינתי לפחות, ועוד פעם זה מאוד סובייקטיבי, ויש הרבה אנשים שחושבים שזה פרויקט מאוד מוצלח, ויש חושבים אחרת, אבל מעבר לעניין הנכסי והכלכלי, יש בעיה מאוד קשה בכל תחום השימור, בנושא השימור. אני בא עכשיו מדיון בנושא השימור של מקווה ישראל, בית הספר החקלאי, מי שמכיר, מקום מאוד מיוחד עם שימור מחמיר, עם מבנים מאוד מיוחדים, ו... עלתה שם שאלה, בעצם למה משמרים את מקווה ישראל? בגלל שהארכיטקטורה והקרניזם בבניין הם כל כך חשובים? בעיניי לא.
בעיניי מה שחשוב במקווה ישראל, מי שמכיר, מי שפחות, זה הסיפור ההיסטורי שלו. בן גוריון אמר על מקווה ישראל, שלולא קם המקווה ישראל, לא הייתה קמה מדינת ישראל. אני יכול לספר על זה הרבה עכשיו, אני אעצור פה ואני אגיד שזה פשוט מקום עם נרטיב מאוד חשוב. אני לא מזלזל בארכיטקטורה שלו, אבל צריך לדעת, מטפל בהיררכיות שאתה עוסק בתכנון. ובמתחם התחנה הלכנו עם השימור יותר מדי רחוק, שימרנו את המבנים שהם כבר נראים מבחינתי קצת פלסטים. הייתי אומר כמו טים פארק בארצות הברית, יותר מאשר מתחם שימור של מבנים מהמאה ה-19. ומשהו בנשמה של המקום קצת נעלם. אני חייב להגיד שזה מעניין בהקשר לפרויקט אחר שלנו שאנחנו עושים, ומה ששאלתם פה לגבי השימושים ההיסטוריים של המקומות, אז גם במתחם התחנה היה סיפור מאוד מורכב, היה תחנת רכבת שלא הצליחה, נסגרה, והיא נכשלה כלכלית גם, אני מדבר על המאה ה-19 וגם בתחילת המאה ה-20, וגם המתחם הגובל, מתחם וילנד, היה של משפחת וילנד, משפחת טמפלרית, שבסופו של דבר הם היו חלק נכבד ממנה, לפחות חברים במפלגה הנאצית, וברחו וגירושו מהארץ. ובפרויקט אחר שלנו, שהוא בית החולים למצורעים בירושלים, שהוא גם פרויקט מאוד מורכב, מאוד מורכב מבחינת השימושים ההיסטוריים שלו, אני מדבר בנרטיב, אני לא מדבר עכשיו בארכיטקטורה. ואני חושב שהרבה פעמים הדברים האלה משליחים על העתיד. כי זה שונה לפתח מתחם של נמל שהיה שער לעליות והוא מקום שבסך הכל מזוהה עם קו המים והוא חיובי מאשר מקומות עם ציבור היסטורי קשה יותר. נפתח סוגריים, נמל יפו בהקשר הפוליטי הוא סיפור שונה לכל אחת מהקבוצות אוכלוסייה שבו. זאת אומרת, ערביי יפו מאוד אוהבים את הנמל, אבל הם גם זוכרים שב-48 ברחו לעזה מנמל יפו. ולנו יש, לעם היהודי, יש את החוויה של העלייה לארץ דרך הנמל, ולנוצרים יש את הנושא הצלייני. כל מקום יש לו את הרגישות שלו. ככלל, מקום כמו נמל יפו הוא מקום עם נרטיב חיובי, ובמקומות אחרים יש בהם נרטיב אחר, אני חושב שזה גם משפיע. כלומר, אתם עובדים בעצם על, נשמע שאתם עובדים מצד אחד, ואולי קצת ננסה לגעת במתודולוגיה עכשיו. כמה זה, גם אינטואיציה מול מחקר, אבל גם הצירים שאתם פועלים עליהם. אחד, ואנחנו ניהלנו איזו שיחה קצרה לפני שנפגשנו היום, ההסתכלות במין חתך אורבני, כלומר, כשאתם מקבלים פרויקט בתוך העיר, אתם לא מסתכלים על המתחם בנפרד מהעיר, אלא מה העיר, מה העיר צריכה, ואיך המתחם הזה יכול לשרת את זה. ומצד שני, חתך היסטורי, ואני... בוא נגיד, זה איפשהו בין הפרויקטים בתל אביב, אבל גם הזכרת את בית החולים למצורעים, שאני חושב שגם הסקייל שלו הרבה יותר קטן וממוקד, הוא הרבה פחות מתחם של עירוב שימושים. אני אגיד בקצרה שמה שהולך להיות שם זה בעצם מרכז לעיצוב וטכנולוגיה, עם תוכנית של תואר שני של בצלאל, עם פאבלאב, קולנוע ועוד שלל עניינים בנושא. ושם עשיתם דווקא מין קאט מאוד דרמטי בין הסיפור ההיסטורי של המקום, בעצם מיסיון, סוג של מיסיון שמטפל במצורעי העיר, ופתאום עיצוב הטכנולוגיה, האם זה במכוון אל מול הסיפור ההיסטורי, האם זה בהקשר האורבני? בהקשר האורבני אני אגיד שזה לא תמיד מה העיר צריכה, זה גם חלק, אבל יש הרבה מאוד גורמים ומשיכות לכאן ולמקומות אחרים שאנחנו מנסים להתחשב בהם בתוכנית. אנחנו מנסים בעיקר להפוך מקומות שהיו רדומים או מוזנחים או לקראת הכחדה כזו אחרת למקומות חיים בפרופיל נכון לעיר. ירושלים בסיטואציה אחרת מתל אביב, המתחם שונה כמובן מהנמלים, אני לא נשווה אותו, אבל חלק מה... בנייה של הפרוגרמה היה באמת לשבור את הכבדות ואת התחושה, זה בסך הכל בית חולים למצורעים, הוא נבנה ככה, הוא מאוד מבודד, הוא מאוד מנוכר, אתה מרגיש בו, אתה מרגיש את הכבדות, וחיפשנו משהו שישבור את זה, וזה אחת הסיבות שהגענו לנושא הטכנולוגי, חוץ מסיבות אחרות של פרוגרמה ומה חשוב לעיר וכן הלאה. גם ההסתכלות מבחוץ על הפרויקט, אנשים היו בורחים מהחומות. כן, עד היום יש אנשים שאנחנו מזמינים אותם לפגישות ירושלמים שלא מוכנים להיכנס פנימה.
לא מעט כאלה, וכן, וזו סיטואציה שאתה צריך לעבוד איתה. אנחנו מאוד מכבדים בכל מקום שאנחנו מגיעים את הסיפור ההיסטורי, וחושבים איך נכון להציג אותו ולספר אותו. ואני אגלוש עוד פעם לנמל יפו, סיפרתי על החוויות של כל אחד מהדתות, אז שם מצאנו פתרון, דיברנו על פתרון שבעצם מספר על חוויות של נוסעים שעברו בנמל. זה יכול להיות מישהו שברח ב-48 לעזה, יכול להיות צליין שהגיע נוצרי מאירופה לישראל, וזה יכול להיות מישהו שעלה בעלייה השנייה וזרקו אותו מהספינה למזח. כמשהו שאנחנו לא מביאים בו עמדה. זאת אומרת, אנחנו מתארים חוויות של אנשים שעברו במקום. זה בהקשר הזה. במתחם אנסן זה מעניין, כי יש לנו איזושהי תצוגה היסטורית שהייתה בעבר, ואנחנו מחדשים אותה, מחפשים את הדבר הנכון איך להציג את זה. מה שמעניין זה שהזמנו קבוצות של אומנים, מעצבים, להתערבויות במקום הזה, ואיכשהו כולם מגיעים לסיפור של המקום. איכשהו כולם מגיעים בסוף לנרטיב הזה של מקום מבודד, של קרנטינה, של מקום מסוגר, של קבוצת אוכלוסייה שהיא סטריאוטיפית מנותקת מהקהילה. גם אם אנחנו לא מכוונים את האנשים לשם, הדברים האלה בסופו של דבר איכשהו מקבלים משמעות. אני חושב שיש הבדל מפרויקטים אחרים, גם בנמלים, גם במתחם הזה, שמנותקים באיזושהי צורה, גם אם זה תפיסתית, לפעמים זה בחומה, לפעמים בגדר, לפעמים תפיסתית, מהעיר. יש להם איזשהו נתק, ויש לנו תמיד את הרצון לחבר אותם לעיר. זה מורכב, זה מורכב. דיברת בנמל, שגנזו את הטאבה, אם היו היום בונים לאורך רחוב הירקון עוד שני מגדלים, אני לא חושב שהיה קורה שום דבר רע, זו דעתי. להבדיל בנמל חיפה, העיר התחתית בחיפה, אני חושב שחייבת להכניס בתוכנית הנמל החדשה שלה, חזית הים המערבית, מה שנקרא, שימושים מעורבים, כולל מגורים. זה נורא תלוי בסיטואציה. אני רוצה שנתעכב שנייה על מתודולוגיה בשני היבטים. אחד זה השלב המקדים, כלומר, השלב שבו אתם מחליטים בעצם מה המקום הזה הולך להיות. ושתיים זה המתודולוגיה של השינוי עצמו. אם דיברת על יפו, שהיה בעצם איזה חזון שהשתנה, אני יודע שבהרבה מאוד פרויקטים, אני במקרה קשור לאחד מהם, אתם עובדים עם סטודנטים בבתי ספר, ציינת לגבי הנסן שהזמנתם אומנים, מעצבים שהתערבו. בעצם איך אתם ניגשים לפרויקט כזה? מה המחקר מול מה האינטואיציה בתוך הסיפור הזה מצד אחד? והאם יש איזושהי פרוגרמה של שינוי בוא נגיד, מניחה נעלמים, שאומרת, אנחנו נשתף פעולה עם כל מיני גורמים ונראה מה יצא וזה יקדם אותנו, או שיש עוגנים שאתם מקימים ודברים בנויים סביבם? זה רשום לי פה ברשימה, יש פה רשימה. אנחנו נגיע לזה. אני שאלתי על מתודולוגיה. בדיוק. לא, זה אנחנו זורמים לתוך זה, אבל המתודולוגיה, אחד, איך אתם ניגשים לפרויקט, ושתיים, איך אתם מתחילים להניח את השינוי, כשאתם, obviously, כשאתם עובדים עם סטודנטים או מזמינים מעצבים צעירים, אתם לא יודעים בדיוק מה הולך לצאת. אז ציינת את זה בשאלה, תשובה חבויה בשאלה, זה באמת איזשהו מתח בין אינטואיציה לבין מחקר, השלב הראשוני. ואני אגיד, ואני יודע, קשה קצת לחלק את זה לאחוזים, אבל אינטואיציה יוצאת גם אחרי מחקר, ואנחנו עובדים הרבה על אינטואיציה. ואנחנו לוקחים הרבה פעמים הימורים, אבל אנחנו מגדרים את ההימורים ואת הסיכונים שלנו, בין השאר במתודולוגיה של שיתוף כל מיני קהילות, אם זה הקהילות שגרות באזור או חיות את המקום, אנחנו לומדים מהם המון. אנחנו עובדים איתם בכל מקום בהתאמה שלו. לדוגמה, אני אתן דוגמה לראות עד כמה זה יכול להיות מוזר, מי הומלס שגר בחורשת הירח, שזה חורשה שצמודה למתחם הנסן, עד בת הרופא של הרופא שהיה הרופא של הבית חולים, ולשבת איתם שעות וימים ולקלוט מהם, ואנחנו לא יודעים מה, אנחנו לא שואלים איזה ארבע שאלות, גומרים איזה סקר ומנתחים אותו,
זה לא עובד ככה. אז הרבה מאוד למידה מהשטח, הרבה אינטואיציה והרבה למידה מהעולם ומהארץ וממקרים אחרים. אנחנו מעדיפים לא להמציא את הגלגל כל פעם מחדש. והשיטה, האמצעי הנוסף הוא באמת חיבור לגורמים יצירתיים. אם זה סטודנטים, קבוצות אומנים, מעצבים, שיהיו חלק מהתהליך חשיבה שלנו, חלק מהבנייה של הפרויקט, או שישבו בתוך הפרויקט וייצרו, כי הפרויקט, גם כשאנחנו עושים משהו, אנחנו מבינים שהוא הולך להשתנות, ואנחנו רוצים שהוא ישתנה על ידי אנשים מסוימים. ובאמת יש לנו המון שיתוף עם אקדמיה, פרויקטים, קורסים, תחרויות, זה משהו שאנחנו מאוד מתחברים אליו, אנחנו מקבלים ממנו המון רעיונות, המון כיוונים שאנחנו לא חושבים עליהם, ומי כמוכם כמרצים יודע את זה, זה סטודנטים, זה כוח שגם מחבר אותך למה שהיום אופנתי מדבר לקהל יותר צעיר. אנשים שאנחנו עובדים איתם, זו שאלה מורכבת, וזה נושא מאוד כאוב מבחינתי, זה קשה, כי אנחנו עובדים אצל גופים ציבוריים, והרבה פעמים מוכתבים לך כל מיני דברים מראש, וזה לא פשוט. אנחנו מנסים הרבה פעמים גם לפתוח את התכנון לתחרויות או לאיזושהי תחרות, גם אם היא לא פומבית, כדי לנסות לקבל רעיונות ולנסות לקבל את האנשים הטובים ביותר אולי לדבר הזה. לא תמיד זה מצליח לנו, יש לנו הרבה פעמים הנחתות שאנחנו צריכים להתמודד איתם. אנשי המיתוג ואנשי ה... בוא נגיד, אנשי הגרפיקה, מעצבים, אנשים שעוסקים בסוף ב... באיך שזה נראה ומעוצב גרפית, זה היה לנו עבודה עם, עם זה משהו משרד שעבדו איתו בהרבה מאוד פרויקטים, פתחנו את זה עכשיו לעוד גורמים, כי זה גם שיקולים ציבוריים, משהו שאתה חייב לפתוח. יש לנו נטייה ורצון לעבוד בעיקר עם משרדים צעירים, אנחנו נאבקים בלי קשר במכרזים ממשלתיים היום, אתה צריך, לא יודע כמה אתם מודעים לזה עדיין, אבל תמיד דורשים 10 שנות ניסיון וכן הלאה, זאת אומרת, מישהו בין 27 והוא מוכשר, לא יכול לגשת למכרז היום במדינה, אז אנחנו נאבקים בזה, למרות שכבר עברנו לצערנו את גיל 27, ולנו זה מתאים שזה 10 שנים, כי אנחנו כבר יש לנו את ה-10 שנים, אבל עדיין, זה משהו שהוא איזושהי תופעה שאנחנו מנסים להילחם בה. אני רוצה להזכיר משהו לגבי בת ים, כי בת ים, באזור התעשייה, שחשבנו לקחת בעצם מוקדים ולהכניס, לשתול בהם גופי תרבות, מעצבים, אומנים, אני חושב שזה, למדנו הרבה מהקבוצות שהגיעו לשם, במקומות שהם לקחו את הפרויקטים שלהם במיקרו, במבנה המסוים, בפרויקט המסוים, וזה דבר מביא לדבר. הרבה פעמים, וזה גם מאפיין את המתודולוגיה שלנו, ואולי לא הדגשתי את זה מספיק, אנחנו, ככה בגרף של האחוזים של העבודה שלנו, התכנון הראשוני אולי עד 10%. אנחנו לא נדבקים אליו, ואנחנו לא, הוא לא רפרנס שלנו. הוא משתנה כל הזמן, כל הזמן משתנה. זה מאוד קשה, כי אתה בדרך כלל, אתה לא פוגש ראש עיר כל שבועיים, ואם פתאום שינית משהו, הוא עדיין זוכר את אותה מצגת מלפני חודשיים. זה מורכב, וצריך, בוא נגיד שהמזמין שלנו צריך הרבה פעמים לפתוח בנו יותר מאשר מקרים רגילים. וגם בתוך המשרד שלך יש תמהיל מאוד רחב של מקצועות, נכון? מאדריכלי נוף לאדריכלים למעצבים, אנשי שיווק אפילו. זה בחירה, אתם מחפשים אנשים למלא את הסלוטים האלה, או שאתם מחפשים אנשים מעניינים וזה מה שיוצא? איך זה עובד? הלוואי והייתי יודע. כוח אדם זה המוצר הכי מורכב שיש, ואני חושב שבסופו של דבר אנחנו לא, אנשים שעובדים איתנו הם לא אנשים שדווקא עוסקים בתכנון או בעיצוב או באדריכלות. ברוב המקרים זה צריך להיות אנשים שיודעים לעבוד עם אנשים, כי אנחנו מאוד בלבל הזה של שטח. למרות שיש לנו גם כאלה שלא יודעים לעבוד עם אנשים, אבל הם מאוד יצירתיים. מאוד יצירתיים, עם אינטואיציה טובה. וזה גם משהו שלא קורה ביום. זאת אומרת, איזשהו תהליך שאתה עובר, ואתה גם מקבל ביטחון
בהחלטות של עצמך, לאן אתה רוצה להוביל דברים. אבל זה שילוב, ובאמת זה אתגר גדול. אנחנו גם עובדים בפריסה מאוד גדולה בארץ, אז ממצפה רמון ועד חיפה, קשה כאילו, לא כולם גרים בתל אביב, בוא נגיד את זה ככה. אבל אם אני באמת חושב על איזושהי DNA משותף של האנשים האלה, זה אנשים שהם לא באים לעבודה רק כדי לקדם את עצמם, וגם כמובן לקדם את הקריירה, גם להתפרנס, אבל גם ליצור שינוי. וזו הזדמנות של מקום שאנחנו, אני חושב שבהרבה פרויקטים שאנחנו עושים, אנחנו מצליחים להביא שינוי. אנחנו היום יושבים ביפו, בשוק הפשפשים. יצא לי כמה פעמים בשנים האחרונות להתקל בריב, או בתחרות הנצחית הזאת בין ערים אירופאיות להיות culture capital of Europe, כי הם מקבלים המון המון כסף על להיות culture capital, וזה אינטרס של המחוזות הרבה פעמים, או של העיריות. הם מנסים, פונים לאיזה שניים שלושה גופים, מנסים לייצר איזשהו אקשן עיצובי כדי, אומנותי, כדי לקבל את הכסף הזה. עכשיו, בהרבה פרויקטים שלכם, וגם ציינת את זה, אנחנו רואים את המשחק הזה של ה... או, לא משחק, אנחנו רואים את הערבוב הזה של העיצוב ואומנות ותחומי תרבות, אולי בנמל תל אביב בעדינות יותר, אבל בנמל יפו יותר, בהנסן כמובן, הרבה יותר. האם זה פעולה שהיא מיתוגית? האם זה באמת מוביל לתוצאות יותר טובות? האם הקהל מחפש את זה? הרבה פעם שאלו אותי באיזשהו כנס אם אנחנו עושים מקומות שנעים לנו לבקר בהם. אז זו שאלה טובה, אני חושב שכן. ולהגיד כן זה צריך להסביר. אבל כל העבודה עם אומנים, מעצבים, מאדריכלים, היא באה ממקום פעם ראשונה כדי לייצב. אני חושב שאנחנו נותנים חשיבות מאוד גדולה לתהליך עד שזה קורה. עכשיו, מה זה שזה קורה? קשה להצביע על מתי נמל יפו יתקבע כמשהו, אולי עוד לא יתקבע, או נמל תל אביב מתי הוא יתקבע, ואנחנו חושבים שבתוך התהליך הזה חשוב לנו לשתף גורמים יצירתיים ולתת במה במדינה שקשה לגורמים האלה לקבל במה, ולהיות חלק מפרויקטים. אחד האתגרים שלנו למשל מול עיריות זה תמיד אנחנו מקבלים הרבה מאוד, יחסית הרבה כסף לפיתוח, כסף שהוא טברי, הוא צבוע מבחינת העירייה ככסף לפיתוח. הוא לא יכול ללכת לפעילות שוטפת, לא למשכורות, לא לאירועים וכן הלאה. ואנחנו הרבה פעמים לוקחים את אותו כסף שאמורים להחליף בו ביוב, מים, מרצפות ולבנות מבנים. אנחנו עושים איתו דברים קצת אחרים. אני חושב שהמודל הזה הוא נכון. בצורה לא רק אידיאולוגית אלא אמיתית, זאת אומרת שאתה משנה מתחם, זה לא מספיק שתחליף את הביוב, אם אתה לא בונה לו איזשהו תדמית ומייצר לו איזושהי פרוגרמה, גם בפעולה שאתה עושה, פעולה לא רק בשיווק שאתה מביא גורמים אחרים, אז אתה בעצם לא עשית כלום, לא מספיק להחליף את הביוב, את המים ואת החשמל, וזה אתגר תקציבי מאוד גדול. דרך אגב, אחד המודלים המעניינים בעניין הזה שהלך עם זה מאוד רחוק זה בת ים. עדיין אני חושב שהשימוש הזה באומנות, כשיום כל עיר רוצה להיות עיר האומנות, עיר העיצוב, הוא קצת בעייתי, מוגזם. אנחנו השתמשנו בזה לא מעט, המילה להשתמש היא גם מורכבת, השתמשנו בזה לא מעט בפרויקט שאנחנו עושים, אבל אנחנו משתדלים לא להיות רק שם. ולקחת גם למקומות חדשים, אני חושב ש... ביאנלה בכל עיר, ביאנלה לאומנות בכל עיר, זה מוריד את כל, את כל הסיפור, וזה הופך את זה למקום, מביא את זה למקום לא נכון, אבל זה כלי, עזר, שאני חייב להודות, מאוד נוח, מאוד, מאוד טוב, מביא אותך למקומות חדשים. בנמל תל אביב, האתגר היה מאוד גדול להכניס, אחרי שכבר 90% מהמבנים היו מלאים בפעילות מסחרית, הצלחנו להכניס גלריה לאדריכלות, זה, מי שמכיר. הצלחנו להכניס בית ספר ליוגה, על המקום הכי מבוקש בנמל, פחות או יותר, שרצו לפתוח שם מסעדת דגים בשכר דירה בערך פי 20 אולי ממה שהם משלמים. הכנסנו מועדון ג'אז. זה נורא עניין של מינונים, אבל צריך גם להבין את הוויתור. ובנמל יפו לקחנו את זה הרבה יותר רחוק,
בהיבט הזה, ודיברנו עם ראש עם העירייה באיזשהו שלב על, על תת פיתוח. אמרנו, לא רק שאנחנו לא רוצים מסחר, אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו גורמים לזה שנמל יפו לא יהיה מפוצץ. לא יהיה מלא אנשים כל הזמן. יהיה איזה מקום כזה שאתה יכול ללכת בו ולא... וזה מוזר להגיד את זה לראש עיר. אנחנו לא רוצים שיבואו הרבה אנשים. כאילו, שפחו השפעה על הטיילת, מה תעשו, כאילו, מה אתם רוצים ממני? ואני כן רוצה שיבואו אנשים. אז השימושים האלה של התרבות, של העיצוב, של האמנות, שאתה חושב על זה, הם כביכול מסנני קהל. ביפו זה לא כל כך הצליח לנו, לפחות לא בסופי שבוע, כי עם כל השימושים האלה עדיין, הנמל לפעמים מלא מדי, אבל זה, עם זה קשה להיאבק בזה. אבל זה באמת נושא חשוב, כל הנושא הזה של האינטימיות, של המקום שהוא קצת שונה, לייצר אותו, לתכנן דבר כזה זה מאוד מורכב. לתכנן מקום, להגיד, אני לא רוצה שהוא יהיה מאוד יפה, מאוד נקי, שעדיין יהיה לו סירחון של דגים, ושכן, לא כל אחד יבוא לשם, ולא תמיד יבואו לשם. זה אתגר יותר גדול מאשר לבנות מקום מצליח, מפואר ופעיל. אני חושב שיש איזו תפיסה שאנחנו נתפסים אליה הרבה פעמים, קצת באובססיביות, זה הוואבי סאבי. זאת אומרת, אנחנו מחפשים מקום, תפיסה יפנית שאומרת, מחפשת את היופי שבכיעור, ואת הפגם כמנוף הכי חשוב של הדבר. יכול להיות אגרטל, זה יכול להיות מבנה וזה יכול להיות עיר, אבל אנחנו מחפשים לראות איך אנחנו דווקא מהמגרעות, ולא רק כאסטרטגיה, הרבה פעמים לוקחים דברים חלשים, בוא נמנף אותם. אנחנו מדברים גם על דברים אסתטיים, שבדרך כלל העין אומרת, וואלה, את זה צריך תקן, זה שבור, או זה כבר חלוד, או זה... ואנחנו רואים את היתרונות שלהם, איך הם יוצרים בתמונה הכוללת מקום נעים יותר. אני חושב שביפן, שזה נוח לתת דוגמאות מיפן, אבל לקחו את זה לשתי מקומות. פעם אחת, זה כמו שאני מתאר אותו, מקומות שהם פחות נעימים, בהגדרה, מתוכננים להיות פחות נעימים, וזה המקום, כאילו תחווה אותו כמו שהוא. מצד שני, גם מקומות שהם מעוצבים אולי, ויש איזה פרויקט ביוקוהמה, אני יכול להעביר לכם אותו, שהוא מעוצב בצורה מאוד, יש לו אמירה מאוד ברורה, אבל הוא לא נוח. לא נוח סתובב בו, וזה, כשדיברתי שם עם המתכננים, הם אמרו, כן, הוא לא נוח, אבל הוא מתאים לסיטואציה, הוא במקום שאין סיבה שיהיה הרבה קהל, מגיעים לשם אנשים, הם צריכים לחוות אותו כמות שהוא, על המגבלות שלו, ותכננו אותו כמוגבל. נשמע כמו סל קשה לעיריות. לא, זה אנחנו לא מתאמצים עם כל האחרים. זה under the radar, ממש נקרא. ובכל זאת, איך שופטים הצלחה? איך שופטים הצלחה של פרויקט? טוב, יש קודם כל את הדוח אקסל. מה נכנס, מה יצא. ואנחנו מאוד נאבקים בזה שכל פרויקט שלנו יהיה דוח אקסל. אנחנו מאוד לא אוהבים אותו, אבל אנחנו שם. ואנחנו מנסים לראות בסופו של דבר, בכל המכפילים, זאת אומרת, הרבה פעמים אנשים אומרים, רגע, השקעתם בנמל יפו 100 מיליון, השכירות היא 3 מיליון, ייקח לכם 60 שנה, להחזיר את ההשקעה, נכשלתם. אבל המכפיל של פרויקט אורבני הוא הרבה יותר רחב מהשכר דירה. זאת אומרת, זה שיצרנו, אני לא מדבר על נמל תל אביב, שהוא מבחינה כלכלית הצלחה מסחרת, כלכלן מאוד בכיר עשה עבודה, שהוכיחה גם שהתוכנית של נמל תל אביב, שרצו לבנות במגדלים ובתי מלון, היא לא הייתה יותר רווחית ממה שנעשה בנמל. אז נמל יפו, על זה שהוא הוסיף עשרות, אולי כבר מעל, למקומות עבודה ליפואים. הוא הכניס גם לא מעט עסקים מיפו לתוך הנמל. הוא גם נתן במה לעסקים חברתיים וקהילתיים. והוא גם יצר משהו שבסופו של דבר, הנדלניסטים שמוכרים בצדף ובאג'מי את הטבילות של 10 מיליון ומעלה, הכי חששו ממנו, שהם באו ואמרו, אל תעשו פה משהו שעכשיו יהיה פה מתח בין היהודים לערבים, שיהיו פה ברים, שיהיה פה רעש בלילה. עכשיו, לא באנו לשרת אותם, כל אחד רוצה אווירה טובה בפרויקט שלו, אבל גם לדבר הזה של אווירה טובה, של איזשהו
מקום שמשדר משהו נעים, יש לו ביטוי כלכלי. מעבר לזה, אני זוכר שניתן דוגמה, אולי בפרויקט של נמל יפו, לקח לנו הרבה זמן לקבוע את הסמל, לא יודע אם הוא התגלגל פה מתישהו, אבל זה בסך הכל טיפוגרפיה בשלוש שפות, ושאחת הישיבות הסופיות שכבר עסקנו בזה, היה פיצוץ מאוד גדול, זה נציג מהתנועה האסלאמית, הוא היה גם חבר מועצת עיר, אם אני לא טועה, מאוד כעס, למה ערבית למטה ולא באמצע, ולמה זה, וגם החבר'ה, שני חבר'ה מיפו עתיקה, אמרו למה תמיד העברית צריכה להיות מתחת לערבית, כשזה היה הוויכוח הכי דרמטי בנמל יפו, הבנתי שאנחנו במקום הנכון. כדי להשאיר, אנחנו כבר כן. שהעיר נוגעת במקום הזה, האם הפיתוח שלהם מעבר לעניין של הנתן של אנדרומדה, שמבחינתי לא צריך להיכנס להצלחה שלך, מהווים חלק מהצלחת פרויקט? איך אתם חושבים על זה? כי זה מקומות שאתם לא יכולים להתערב בהם מצד אחד. מצד שני, אני חושב שהכישלון הכי גדול של התחנה שהוא מתחם סגור והוא לא עוזר בשום דבר, לא משנה איך תכתוב את זה, אם בערבית או בעברית, זה לא עוזר בשום דבר למה שקורה סביבו. זה מתחם שנמצא בתוך עיר עם איזשהו זה, מצד אחד איזושהי גדר תוחמת אותו, מצד שני איזה מגרש חניה ענק תוחם אותו, ומבחינה של העיר ברור שאנשים נהנים שם והבירה שם מצוינת ויש שם בריזה וזה נהדר מסוים, אבל זה לא חלק מהעיר, ולדעתי גם נמל יפו הוא לא חלק מהעיר. שוב פעם, לא בגלל הצורה שאתם עבדתם, שהיא אותי מטרידה. היא מטרידה יותר, כמובן, פחות בנמל, זה מספק. מסיבות אחרות בנמל יפו, ומסיבות אחרות את גם אוהב התחנה, כל אחד מסיבות שלו, אבל עדיין הם מתחילים. פחות, את יודעת מה, נמל יפו ותחנה, זה מוכן? כן. אני אומר, יש לי משהו אחר להגיד על יפו, בבקשה. יש פה בעיה, קודם כל, שאתה מתעסק במתחמים, שזה באמת תופעה בעייתית בעיר. אבל היא תופעה שקיימת, זאת אומרת. אני אספר משהו על זה. תראו, בנמל תל אביב, לפני 10 שנים, יותר, ב-2007 שני דברים עשינו, 2002, לא חשוב, היה גדר בין יריד המזרח לבין נמל תל אביב. שנים, גדר שחצתה את הרי, והיה מגדל שמירה. עכשיו, זה שתי חברות בבעלות ציבורית, כזו או אחרת, שהמנכ״ל של אחת החברות, לא ניכנס לשמות, פשוט לא הסכים להוריד את הגדר הזו. הוא לא הסכים להוריד את הגדר, והוא ביקש להוסיף עוד מגדל שמירה. מגדל שמירה בתוך הנמל, בגלל שהיה שם איזה מועדון לילה, וסמים, וזונות, ולא משנה. ואנחנו בסיטואציה כזו של פתיחה לעיר, זה תמיד אחת השאיפות שאתה מנסה לעשות במקומות האלה, לפחות איפה שאתה יכול. ייצרנו, אחרי שביקשנו להוריד את הגדרות וקיבלנו תשובה מאוד ברורה מהעירייה שלא ירדו הגדרות, כי גם העירייה אפילו לא יכלה, בוא נגיד, להחליט על הדבר הזה באופן עצמאי, אז יצרנו עם מעצב, באמת איש מדהים, עשה תוכנית נורא יפה של איזושהי גדר עם חרכים, עם מעברים, מבטון, הלכנו לשפוך שם מיליון שקל על שום דבר, והצגנו את הגדר הזאת אצל מנכ״ל העירייה, מנכ״ל עיריית תל אביב, ופשוט לא הגיע אותו מנכ״ל של החברה השנייה לפגישה, והמנכ״ל העירייה אומר לי, מה זה הבטון הזה באמצע? זה נראה לי, מה זה דבילי? תורידו את הגדר. ותוך 24 שעות כל הגדר ירדה.
פרסום אבא של גולה גדי ירדה, אני חטפתי תביעה אישית, תלונה במשטרה. אבל זו הסיטואציה. החיבור בין נמל תל אביב לחוף מציצים. היה שם גדר 30 שנה. בוקר אחד באתי עם איש תפעול, הייתי אולי חודשיים בתפקיד, אמרתי, בוא נוריד את הגדר, תגיד את הפסיכי, זה 30 שנה. אמרתי, תוריד, בוא נראה מי יצעק עלינו. הורדנו, ואף אחד לא צעק עלינו. ופתאום הטיילת נפתחה, פתאום היה בעיתון תל אביב ידיעה, נפתחה הטיילת לנמל תל אביב, ולא עשינו כלום, שברנו שם איזה... יש כל מיני תופעות, ועכשיו אני עובר לעניין התפיסתי, שאנשים לפעמים תופסים משהו וזהו, מבחינתם זה מה שיש. לא מסתכלים רגע מה יש מעבר. במתחם התחנה זה מאוד ככה, וההחלטה שם, עוד פעם, היא החלטה מאוד מעוותת, בואו נגיד את זה ככה. אחת מהסיבות שתכננו את המתחם, כפו עלינו לעשות שביל של איזה, אני לא זוכר, 12 מטר בשביל להעביר טנקים למוזיאון צהל. אז שאלנו אותם כמה פעמים עוברים טנקים למוזיאון צהל, עברו, אחרי מלחמת שלום הגליל עבר טנק. והם לא הסכימו, עכשיו זה משרד הביטחון, צמחה התנגדות, וזה מה שיש. ביקשנו מהם לפתוח את הגדר בין המוזיאון צהל למתחם התחנה. לא שאני חושב שזה, יש בו דברים מעניינים, אבל לא ביקרתי בו יותר מפעם אחת כי לא הייתה לי ברירה. והם לא הסכימו כי זה הרס את השכחה של החנייה של המנהל של המוזיאון. היה לו חנייה עם שכחה וזה בדיוק היה זה ואי אפשר להוריד את זה. אז אני לא אומר שבגלל זה מתחם התחנה סגור. הוא סגור מהסיבה הפשוטה שזה כלכלי שהוא יהיה סגור. למה חושבים שזה כלכלי? כי יש מפתח אחד בכל מתחם התחנה, שהוא יושב בשער. אין בעסקים של מתחם התחנה מאבטחים. נכון. יש בעיה לפתוח אותו, יש תוכנית עתידית לפתוח אותו לכיוון דרך אילת. זה מטומטם. זה לא רק נשמע. יש תכנון לפתוח אותו לכיוון דרך אילת, תהיה שם תחנת רכבת קלה. מתי זה יקרה, אני לא יודע להגיד בדיוק. אבל התחנה הזאת תהיה דרך אגב, אנחנו מאוד לחצנו, הייתה אמורה להיות 300 מטר רחק ממתחם התחנה, והיא תהיה במתחם התחנה, יקראו לה התחנה, כבר מיתגנו אותה בהסכם מול נטע, לא חשוב, והיא תהיה התחנה הכי קרובה של הרכבת הקלה לחוף הים. זאת אומרת, כל מי שמגיע מהשרון וגם מתל אביב לים, יעבור דרך מתחם התחנה לים, שזה משהו אדיר עבור המתחם. פחות או יותר, כן. אני מניח. אבל זה בהקשר של מתחם התחנה. באמת נמל תל אביב בסופו של דבר מה שקרה זה שרידינג נפתח, זאת אומרת זה סוג של קרום כזה שהוא סגור ואתה מתחיל לפרום אותו וזה ייפתח לעיר. היום יריד המזרח, יש שם דברים טובים, פחות טובים שקורים, לא משנה, אבל זה נפתח לעיר. נמל יפו, מדרום לנמל יפו היה הר זבל ענק של פסולת בנייה, גם פשע מאוד גדול שעשו ועיריית תל אביב תקנה אותו, והפארק הזה היום פתוח לנמל והוא פתוח ליפו וזה עובד מאוד מאוד יפה. גם בשטח הצפוני של הנמל, החיבור הצפוני לטיילת, גם היה סגור, פתחנו אותו. היה פעם עלה להיכנס שקל לנמל. מי שרצה להיכנס, היה צריך לשלם שקל. סתם. כדי להגביל כמה שפחות אנשים שיכנסו. עכשיו אתם שואלים יותר. לא, חנייה בנמל יפו היא בחינם, שזה שערוריה, אבל הפתיחה הזו היא פתיחה. המקום שהוא באמת, נמל יפו הוא נמוך יחסית ליפו, והמקום המורכב יותר הוא החיבור המזרחי ויפו עתיקה, כן, מורכב מאוד. תכננתי לשאול עוד המון שאלות, אבל נגמר לנו הזמן. אנחנו לפני הדיון, אני רק אשאל עוד שאלה אחרונה, שהיא בעצם שתי שאלות, פשוט לא להעביר לך את המיקרופון 8 פעמים. אחד, זה אולי מה שמעניין יותר את הקהל, זה איפה הסטודנטים שלנו, אתה זרקת, אבל איך הם בכל זאת מגיעים לתוך הפרויקטים האלה? ושתיים, וזה בכלל לא קשור, אם יש איזה, סתם לסקרנות אישית שלי, אם יש איזה פרויקט שהיית מת לקבל בארץ. א', עם הסטודנטים, אני חושב שברור שאנחנו נעשה פרויקטים, ואנחנו יושבים על זה האמת היום בסוף הדיון. אני לא רוצה להגיד מה הפרויקט שאני מת לעשות אותו, כי אני עכשיו מפעיל כל מיני קשרים כדי לקבל אותו. אז, אני יכול רק להגיד שהוא בדרום תל אביב. הוא קשור לתחנה המרכזית. אז חדשה. החדשה, אני לא יכול להגיד, אבל הוא קשור לחדשה. כל הסיטואציה היום בדרום תל אביב, אנחנו לא צריכים להסתכל רחוק, אנחנו רואים באירופה מה קורה בדרום העיר של כל מיני מקומות, וזה שם. אנחנו מאוד רוצים להתערב בזה, הכנו כבר איזשהו מודל עבודה לדבר הזה, ואנחנו מקווים להיות שם.
יפה, תודה. עכשיו יש לנו 5 דקות לשאלות, לא? אין לנו. תודה רבה. שאלות לפני שסוגרים את הבסטה? התלוננו בפני המקליטים. אני יש לי שאלה קטנה רק. הייתה כאן איזושהי, בעיניים שלי, איזושהי תצוגה כמעט אוטופית הייתי אומר, של חברה לניהול פרויקטים. כלומר... אני לא אמרתי, אני אומר, אם ככה נראית חברה לניהול פרויקטים בישראל, אז אני אומר, יש כאן איזושהי תצוגה, והיא תצוגה בעיניי מאוד מאוד אוטופית, כי היא מראה גמישות מאוד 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 גדולה בעיניי, בעיניים שלי, כמתכנן, כאדריכל, מראה גמישות מאוד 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 גדולה של... של החברה שלכאורה אמורה לבצע את הפרויקט, ואני אומר לכאורה, אחרי שכבר אנחנו יודעים מה התוכנית, מה זה. אלא אם כן, באמת יש כאן איזשהו מודל, ואולי זה לא פורט או הוסבר מאוד בצורה כזו מפורטת, שבא ואומרת, יש כאן איזשהו מודל של חברה לניהול פרויקטים שאכן מבצעת את הדברים במקום בפועל, אבל לא רק זה, היא גם היוזמת סלש הוגה. עכשיו, אתה באמת נגעת בעיריית בת ים, ו... אוקיי, יודעים שאני קצת מעורב בעניינים בבת ים לאחרונה. השאלה היא, האם זה דבר שקורה באמת בכל מקום, בכל עיר שאתם עובדים בה, או באמת בגלל שבאמת אנחנו נמצאים בעיר שמחפשת את ההזדמנויות האלו. אנחנו נמצאים בעיר ש, איך אומרים, רק פותחת את הדלת, ובצורה שהיא בעיניי הזויה. אין מקומות כאלו. לא, בצורה שבת ים מקדמת. אני חושב שאם אנשים עובדים באמת בעיר, יכול להיות שזה דרך אגב עידן חדש. יכול להיות שבאמת, כמו ש... את יודעת מה? אני מקבל את מה שאת אומרת, שזה משהו אחר. יש איזשהו עניין שעיר אולי מבינה, שאם היא לא מייצרת את ההזדמנויות שלה, כלום לא יקרה. כלומר, רוב העסקים שהוא עכשיו מדבר עליו, זה אחד המקומות שמדהים לחשוב. בואו נחשוב היום, תגיד למישהו יזם קבלני על רצועת חוף הים בבת ים, על מגדל בבת ים, 20,000 איש יקפצו. איפה אותם אנשים היו לפני 5-6 שנים? איפה הם היו לפני 5-6 שנים? איפה הם היו בכלל? הם לא הגיעו. לא, זה לא תצוגה אוטופית. אני שואל, אני... קודם כל אני אומר, ברור, תעמוד בתור. ואתה, לא, אני מקליט, אני אומר, תעמוד בתור. לא, מה שאני אומר זה שלדעתי, יש כאן איזשהו שינוי, שזה כבר מעבר לרמה העירונית, שבאמת חברה לניהול פרויקטים סטנדרטית, שאנחנו מכירים ויודעים, שהיא החברה שמקבלת את הפרויקט ליד, כבר כמעט הולכת ונכחדת. אז אני אומר לך, לדעתי זה כבר הולך ונכחד. ועוד דבר קטן, קצת קנטרני, אני מצטער אם אני אומר את זה, אבל אני חייב לדבר מדמי, איך אומרים? מדם ליבי. אני באמת מרגיש... שמשהו ב... המתכננים העירוניים, המתכננים האורבניים, זה התחיל בקטנה, ובשנים האחרונות זה עוד נגיסה ועוד נגיסה ועוד נגיסה במהות שלנו, המתכננים. אני מרגיש את זה, אני רואה את זה בכל מיני מקומות, ואני אומר שגם זה כנראה איזשהו עידן חדש, כי המתכנן האורבני לא היה כזה לפני 4-5 שנים. המתכנן אורבני שהוא לא אדריכל, על זה אתה מדבר. כן. אתה צודק. מה זה חשוב? רק הרי יש פרנסה ולא משלמים. תראה, קודם כל, בסדר, תעביר את המסר. תראה, קודם כל, יש הבדל, אנחנו באמת לא חברה לניהול פרויקטים קונבנציונלית, שבדרך כלל זה אנשים שמתעסקים בהנדסה, ואנחנו לא שם. אבל קודם כל, נבהיר, אין אוטופיה. יש לנו לקוחות קשים מאוד. עיריית בת ים
היא לקוח לא פחות קשה מלקוחות אחרים מסיבות אחרות. בבת ים סיימנו פרויקט של 5 שנים באזור העסקים. כל השינוי של אזור התעשייה ואזור העסקים. השינוי, לא, אז פה אני חולק עליך. השינוי הוא אדיר ממה שהיה לפני 5 שנים להיום. היום פועלים ב... קודם כל יש מדרכות, כבישים. מדרכות, כבישים, יש תהליכים מאוד מעניינים של המון מעצבים ואנשי אומנות ומוקדי תרבות שעובדים במקום, לקראת טאבה באמת של מגדלים. זה פרויקט מסוג אחר, אבל אולי באמת כדי להנחית את האווירה הטובה, אז אם זה חשוב לך כבת ימי, אז אני אגיד לך ככה, תראה, אני אגיד לכולכם, הלקוחות עיריות ולקוחות כאלה, הם לקוחות מאוד קשים, והסיטואציה היותר נוחה היא לקוח מאוד קשה שלא יודע מה הוא רוצה. כי כשהוא יודע בדיוק מה הוא רוצה, ואתה בא ומנסה לטייב את ההחלטה שלו לשפר, אתה במקום מאוד מאוד קשה. יש עירייה מאוד, מאוד טובה, מאוד חזקה כלכלית, שאנחנו עובדים איתה כבר שנה וחצי, ואת השינוי הראשון שאנחנו מצליחים לראות, אנחנו אולי נראה בעוד 2-3. והם שילמו לנו המון כסף עד עכשיו, ובזבזנו המון שעות שם, וזה מתסכל. זה לוקח לפעמים המון המון זמן לראות את זה, וצריך להיות עקשן. כי אני הרמתי ידיים לא פעם עם העירייה הזאת, ודווקא אחת העובדות שלי שלא ויתרה, זה פשוט בסוף עניין של אנשים, לא ויתרה וישבה למהנדס העיר על הראש, הוא גם רצה, סיטואציות מאוד מורכבות, אבל להוביל תהליכי שינוי בערים ובבירוקרטיות עירוניות, זה מאוד מאוד קשה. אני אגיד משהו לגבי מה שנאמר פה לגבי ערים. תראו, זה לא המצאה שלנו. הרי היום בעולם המאבק הוא כבר לא בין מדינות, הוא בין ערים. לונדון, פריז, מינכן, בוא נגיד ראש עיריית לונדון הוא לא הרבה פחות חזק מראש ממשלת בריטניה. ובארץ היום ראשי ערים, יש הרבה ראשי ערים צעירים וטובים, וגם לא רק צעירים, אנשים רציניים שמבינים שלטפל בעיר שלהם זה לא רק לדאוג לכיכרות עם פרחים ולהפנות ההשפעה, ואפילו לא רק לדאוג לחינוך טוב. ואנשים מבינים את הפיתוח האורבני, ואני מסכים איתך גם שהתכנון ערים הולך ותופס יותר תאוצה, והראייה המולטי-דיסציפלינרית של מתכנן ערים, לדעתי, יותר נכונה מהראייה האדריכלית בהרבה מקרים. ובארצות הברית, למשל, מתכנני ערים, הם בלבל, זה לא עניין של היררכיה, אבל הם במקום אחר לחלוטין. וגם אדריכלים הרבה פעמים, אפרופו בארצות הברית, שזה מודל מעולה, הם לא רק האדריכלים, הם גם מנהלי הפרויקט. זאת אומרת, זה מודלים אחרים, אבל אם היינו צריכים כאילו להבהיר את הדבר הזה, אנחנו באמת, המציאות היומיומית שלנו, אנחנו לא מדלגים לאוטו מפגישה לפגישה. קשה, מורכב, אבל אפשרי. אפשר? יש עוד זמן, לא? אני דווקא רוצה לגשת לנושא של ניהול פרויקטים. ניהול פרויקטים זה תחום שהוא יש לו נפח מאוד וחשיבות מאוד גדולה בתהליך של בנייה, תהליך של תכנון ובנייה. עכשיו בתור אדריכל, גם שמתעסק בפרקטיקה, מבחינה מקצועית אני מזהה דווקא איזה סוג של הידרדרות במקצועיות של מנהלי פרויקטים. כל פוליטיקאי, אני סתם עושה הכללות כרגע, אבל זה, איך אמר, מדם ליבו, כל פוליטיקאי הופך להיות מנהל פרויקט, הוא לא מעסיק אנשים מקצועיים, וזה מתבטא ברמת הבנייה בארץ. איך אתה רואה את המקצוע הזה? איך הוא צריך להיות, לדעתך? כי אני שם לב שאתה מתעסק גם בתכנון וגם בניהול, זאת אומרת, אתה מחפש את אזורי הביניים שהם פחות מוגדרים, וזה מה שמעניין פה. אז אני חשוב לי להבהיר שבכל פרויקט שציינו פה, לצד הפעילות שלנו, היה גם מנהל פרויקט הנדסי. זאת אומרת, אנחנו לא ממלאים את הפונקציה הזו, אנחנו לא בודקים את השיגומים ולא בודקים את הצנרות. אנחנו גם אם היום יהיה מכרז להקים 5 מגדלי מגורים, אנחנו לא, קוראים, כן, אפשר לקרוא לזה מנהל אומנותי או עוצר אורבני, אבל אנחנו, אם עכשיו יש, ניתנו לי להרים פרויקט של 5 מגדלי מגורים בחברה שלי, אין לי שום יתרון יחסי על שום מנהל פרויקטים, להפך, אני פחות טוב בזה. אנחנו מגיעים למקומות שהמורכבות היא לא הבנייה ולא ההנדסה. יכול להיות שגם זה מורכב. המורכבות היא עוד הרבה לפני. מה לתכנן, איך לתכנן, עם מי לתכנן, זה השאלות שאנחנו עוסקים בהן. זה יזמות ציבורית עירונית, למצוא את ה...
את המקומות האלה שנזנחו ונרסו ולהפוך אותם למשהו אחר. חלק מזה זה ניהול פרויקטים כמו שאתה מדבר עליו. בסופו של דבר אנחנו לוקחים חברות ניהול פרויקטים כדי שיעבדו עם היועצים השונים ויהיה תוצר אדריכלי או פיתוחי. אבל אנחנו מתעסקים במשהו שהוא הרבה יותר הוליסטי מהעניין הזה. ולא כל פרויקט באמת רלוונטי אלינו. תודה.